מתחילה. ככה, יש לי כאן דוח קטנטן, בסדר? שאני רוצה לחשב נתונים. הנתונים נמצאים לי בלבן, הכותרות בצהוב, והתוצאות יהיו... בצהוב. אני מפרידה את הנתונים מהתוצאות כדי לא להתבלבל. אז איך עושים את הצהוב הזה? אני מסמנת ושופכת כאן מדלי צבע. נכון. בסדר? נכון. עכשיו אני רוצה לחשב B2 עד... רוני, תהי איתי. עד B7. אני מסמנת את הנתונים. התא הראשון שלי לא מקבל צבע אפור, אבל הוא עדיין מסומן. ובאיזו פונקציה אני משתמשת? סכום. קליק. כמה קיבלתי? אם אני רוצה להעביר את זה לכסף, ואני רוצה, דבי, מה קרה לי? אוי ואבוי. זד, לא קונטרול זד, אין לי מספיק מקום בעמודה, ולכן אני עומדת בין B ל-C באותיות עצמן, מצביע העכבר שלי הופך להיות ימינה ושמאלה, אם אני אעמוד בין 1 ו-2, מצביע העכבר שלי יהיה למעלה ולמטה, זאת אומרת, כאן אני יכולה להגדיל למעלה ולמטה, וכאן אני יכולה להגדיל ימינה ושמאלה, הגדלתי. איך אני מורידה אפסים? קליק וקליק. ויש לי כאן סך הכל, נכון? כן. יש לי כאן סך הכל. יופי. חוץ מסך הכל, אני רוצה לחשב עכשיו את הממוצע. תגידי לי איך. אז צריכים לסמן ואז ללכת לסכום אוטומטי בחץ הקטן ולבקש ממוצע. נהדר. רגע, רגע, רגע. זה מאוד מאוד פשוט, אורלי, אבל את יודעת מה קשה פה? לזכור את המהלכים. את רק צריכה לזכור אותי בין רביעי לרביעי. לא, אני זוכרת אותך כל השבוע. את צריכה לעשות. כמה תלמידים ניגשו לבחינה? דבי, לא פספסתי אחד במקרה. כמה? קליק ו... רגע, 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 התבלבלתי. כן, אלה לא הגיעו בכלל. מה נשאר לי? רגע, רגע, זה כן הגיע. הכל תמיד מתעדכן לי בהתאם לנתונים. למה שתיים? למה שמות? כמה תלמידים הגיעו? אחת? שתיים? שניגשו לבחינה. אני מחכה לסך הכל. סך הכל, זה לא סך הכל, זה כאן בדקתי את פונקציית ספירת מספרים. מהו הציון הגבוה ביותר, מזל? מקסימום. מסמנת. סכום אוטומטי חץ. ו? מקסימום. ואם עכשיו זה יקבל... ואם זה עכשיו יקבל 101? אז זה ישתנה. בסדר? תמיד משתנה. מינימום. מינימום. סכום אוטומטי, בחץ הקטן, מינימום. גרציה מצוין. קליק ו... מינימום. מינימום. הקטן ביותר. זאת אומרת, 4 פעולות חשבון, פלוס מינוס כפל וחילוק. את זה רק לא הבנתי, על ה-3, כאילו. ספרתי כמה מספרים יש לי. תכלס. נכון, לא משנה, בכמה תאים יש לי מספרים. נכון. אז 4 פעולות חשבון פלוס מינוס כפל וחילוק? מעולה. את יודעת לעשות 4 פעולות חשבון? אני חושבת שכן. גם אני חושבת. 5 פונקציות בסיסיות? סכום ממוצע מינימום מקסימום ספירת מספרים. כן, זה הבנתי מאוד. יופי. אני חייבת לעזור על זה.